חזרו למינכן, ואביך המשיך לעסוק בחנות שלו? החנות נשארה? לא, זה לא החנות שלו, הוא התעסק אז גם כן, בזמן האינפלציה, כן. 23, 24, 25, הוא התעסק גם כן, ניסה להיות צורף או סוחר זהב או משהו. זה נוסף לזה מה שהוא עזר למשפחה בחנות ועבד בחנות. כן. הוא למד את הצורפות באיזשהו מקום? לא, לבד? הוא גמר את הבגרות בבית ספר התיכון במסחר. היה עוד בית ספר למסחר. מסחר גם כן. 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 מה אתה יכול לספר על המגורים שלכם, יעקב? הרבה. איפה גרתם? איזה דירה הייתה לכם? כשחזרנו למינכן, כנראה שגם אני, ההורים גרו בדירה באזור יפה מאוד, במרכז מינכן. על יד פארק, אחת הארמונות שם וכל זה, קרוב, אבל במרכז, על יד הפלטנהלה, איפה שהיה הפוטש. דרך אגב, אחת הסיבות שגירשו את אבא היה שהוא השתתף נגד הנאצים עם אקדח בפלטנהלה נגד היטלר. הוא היה בפלאו וייס שם, וזה התנועת... כחול לבן. כחול לבן הציונית, והם היה להם הגנה שלהם. כן. עוד כמה אנשים. זה איזה... המון סיפורים והמון דברים. אז גרנו שם. דירה יפה, אני זוכר אותה וכל. היה במרכז הליכה, במרחק הליכה של הורים. כן. זאת הייתה דירה ששייכת לכם? לא, אין דבר כזה. בשכירות? הכל בשכירות, לא היו בדירות. היו בתים פרטיים לאנשים מאוד עשירים, אבל היה הכל בשכירות, לא היה. כן. כמה שאני בדקתי אחר כך, הייתי עוד כשחזרתי בשנות ה-50, הבית היה שייך בכלל לאצילים, לאצולת המלך של בוואריה. כן. שזה לא יפלט משהו, כל זה היה הכל סביב לארמון וזה... זה שרד או שהפציצו את זה? הפציצו את האזור הזה בזמן המלחמה? כן, לא הרבה, אבל הפציצו. אבל לא היה לנו שום עניין. ב-1927, 28, נפטרה הסבתא שלי. קרוז, הסבתא קרוז, נפטרה. ממה? כמו שכל יהודי מת. מסרטן... מסרטן שדי. הסבא נשאר לבד, בדירה. אז אנחנו חזרנו, נכנסנו לדירה של הסבא שנשאר לבד בודד. ושם עוד קרה דבר מעניין, מאוד חשוב. הסבא שלי התעבר. באופן פתאומי, זה היה 29 משהו. וזהו. הוא התעבר, זה אחד הזיכרונות הילדות שלי, זה שהוא, היום שהוא התעבר. היה זקוק לטיפול צמוד. הוא היה עיוור, הוא היה התנהג יפה מאוד, הוא הסתדר וכל זה, אבל היה... כן.
מה עבר על המשפחה, אתה יודע, בזמן המשבר הגדול של 29? העסק נשאר... גרמניה היה קודם. הייתה אינפלציה. כן, אבל זה כמובן... כסף לא היה. עבדו יומם ולילה ובאו חנות וניסו זה. וקנו לחם עם שק כסף. קנו לחם עם שק כסף. כן, לא קנו. אבל היה, וניסו, ואבא ניסה עם זהב ועם כל זה, אבל התקיימו. ונוסף לזה היה מושג. הם עבדו. ביום ראשון נסעו לירידים. את יודעת מה זה? כן. בעיקר בסביבת מינכן בבוואריה, בתוך בוואריה היו ירידים. סבא עוד התחיל לנסוע לירידים, ביום ראשון, ביום שבת סגרו את החנות. כן. הם לא פתחו. הייתם משפחה דתית? כן. המשפחה הייתה דתית. המקור כנראה חסידי. כן. הסבא שלי, מהישיבה שלקחו אותו, הייתה כנראה ישיבת סדיגור, או מסביב לזה. סדיגור וכל. ישיבות חסידיות שקיימות. כן. ואורח החיים אצלכם בבית, איך הוא היה? איך התלבשו? בצורה מערבית? בצורה מערבית מודרנית. סבא שלי, אם תראה אותו, גם כן כבר לא התלבש כמו חסיד. לא התלבש כמו חסיד. אמר את זה בצבא. כן. ובאיזה שפה דיברו בבית? גרמנית. זאת הייתה שפת האם שלך? כן, שפת האם שלי, ולא דיברו יידיש ולא זה. ואתה בתור ילד הכרת עוד שפות? פולנית או יידיש? לא, אף אחד לא ידע פולנית. אולי הסבא ידע משהו, אבל גם כן לא. מפני שמאז שהוא... דיברו גרמנית, בווארית. כן. סלנג בווארי וכל זה. זה היה מצב משפחה. אותי ואת אחותי שלחו ההורים לגן ילדים. הייתי בן 4, 5. בסביבה, גם כן באיזר פורשטאט ובמקום. מאוד גן פרטי, קתולי. ניהלו את זה שתי אחיות קתוליות. וכל יום שישי בא הכומר לבקר. והוא שתה בירה וקיבל נקניק. 200-300 מטר הלאה הייתה תלמוד תורה. ואני למדתי גם בתלמוד תורה. אז רגע, גם בגן ילדים הקתולי וגם בתלמוד תורה? כן, בטח. כן. צריך גם לעשות משהו אחר. אז זאת אומרת, הלכת ממוסד אחד למוסד שני? כן. כן. בהתחלה שהייתי קטן, אז לקחו אותי, לא, אני ברוב הלכתי לבד שם. כן. אני היום יכול להביא אותה. גם לגן, גם וגם לתלמוד תורה. הכל דרך אגב מופיע בספר. כן. ולא היה מוזר לעבור מפגישה עם כומר לפגישה עם הרב? בטח שם דיברו ביידיש, לא? בתלמוד תורה? לא, גרמנית? הכל גרמנית. ומה לימדו בתלמוד תורה? קודם כל לכתוב ולקרוא עברית. כן. ולהתפלל, והיה שם בבית כנסת. היה לכם נוהג במשפחה לבקר בבית כנסת כל שבת? או בחגים? כן. כל שבת, כל יום שישי בערב היה. זה גם סיפור יהדות גרמניה, זאת אומרת, היהדות הזו, הפולנית שהגיעו, הם קודם כל דאגו למוסדות שלהם.
גם תלמוד תורה הביאו מורים. כן. מורים, ואחר כך הקימו בתי כנסת. ואנחנו היינו, שם הייתה לינת הצדק באגודת אחים, זה הכל היה, והיו יותר דתיים, פחות דתיים. זה הבית כנסת האחרון שהקימו בגרמניה בשנת 31. אני השתתפתי, את כל הבנייה. איך? באיזה אופן? לא, ביקרנו שם, אבל כן. ההורים השתתפו עם כסף, עם הכל, עם כולם. זה יהדות פולניה הלא אקסטרמית. לא הדתיים אורתודוקסים שהלכו. לא קיצוניים. הקימו בית כנסת מפואר, שבית כנסת נדמה לי היחידי שנשאר וקיים עד היום. כן. היום בנו יותר גדול, אבל הוא היה בית כנסת היחידי בכל אזור מינכן. ושם הקימו בית הורים גם כן, אחרי זה. אז זה היו הנאורים שלנו. היה עוזרת, זה הייתה גרמניה שגרה אצלנו שנים, הכירה את הכל, היא אמרה לנו להתפלל בערב, להתפלל את זה. היא הקפידה על שמירת הדת. וכשהיה לה חשק ללכת לכנסייה ביום ראשון, אז היא לקחה אותנו, אז למדתי להתפלל גם בגלל. כן. וההורים קיבלו את הביקורים האלה? לא התנגדו? לא. אז עכשיו לי היה מזל שבערך ב-1900, אחרי מלחמה, 1923, 24. אחרי מלחמת העולם הראשונה. אנחנו צריכים, איך אומרים, להבהיר את הדברים, על איזה מלחמה מדברים. כן, מה קרה? הקימו במינכן על ידי הקהילה האורתודוקסית הגרמנית. זה הייתה, על ידינו היה להם בכנסת וכל זה. כן. הם היו חזקים. הם הקימו בית ספר יסודי יהודי. אז לי ולאחותי כבר לא, גם אחי אחר כך, לא הייתה בכלל התלבטות, או להורים לא הייתה התלבטות. כן. אני התחלתי ללמוד אחרי תלמוד תורה, תלמוד תורה המשכתי עד שנעשה. הלכנו ללמוד בבית ספר יהודי, עם מורים יהודים. יש עוד חברים ומכירים שעוד חיים פה בארץ. שלמדו יחד איתך? ובתלמוד תורה המשכת? כן. עד שעזבתם את גרמניה? פחות או יותר, כן. אז הספקת, כמה הספקת ללמוד? 4 שנים בערך בבית ספר? 6 שנים. 6 שנים הספקת. ב-30. ב-30 עד התחלת 36. אני גם עזבתי את כיתה 6, כן. כן. עכשיו, מה... זה היה מאוד מעניין הבית ספר הזה. כן, מאיזה בחינה? א', זה התחיל כבר עם הנאצים, אז הרבה מורים באו, יהודים. היו לי 2 מורים, 2 אחים, הם היו הדודים של הנרי קיסינגר. הם היו אחים של האבא של הנרי קיסינגר. והנרי קיסינגר בא לבקר את הדוד שלו במינכן, מפני שאלו, הם היו גרים בעיירה, בפורט. זה המקור המשפחה. בפורט יש לזה גם סיבה, שבפורט היה סמינר לרבנים ולמורים יהודים. כן. הם היו שם גם כן מורים יהודים נאצים, אני קורא להם.
ממש אנטי-ציונים וכל זה. הם בסוף נשארו בתחו כולם. כן.